בדרן סנטר. אצלנו תמצאו מגוון מוצרים ופתרונות חדשניים לעסק, לבית ולגן. מחומרי הבניין ועד לריהוט הגן. בחברתנו תקבלו שירות אדיב, אמין ומקצועי. מחירים נוחים וללא תחרות. נשמח לראותכם בקרוב. בדרן סנטר. זמר כביש ראשי, 5 דקות נסיעה ממחלף ניצני עוז. פתוח כל השבוע, כולל שבת, מ-6 בבוקר ועד 8 בערב. בדרן סנטר. אצלנו תמצאו מגוון מוצרים ופתרונות חדשניים לעסק, לבית ולגן. מחומרי הבניין ועד לריהוט הגן. בחברתנו תקבלו שירות אדיב, אמין ומקצועי. מחירים נוחים וללא תחרות. נשמח לראותכם בקרוב. בדרן סנטר. זמר כביש ראשי, 5 דקות נסיעה ממחלף ניצני עוז. פתוח כל השבוע, כולל שבת, מ-6 בבוקר ועד 8 בערב. בדרן סנטר. אצלנו תמצאו מגוון מוצרים ופתרונות חדשניים לעסק, לבית ולגן. מחומרי הבניין ועד לריהוט הגן. בחברתנו